Okay, and finally, we will listen to Dr. Suhad Daher-Nashef and Haneen Majadleh. Both are the evaluators of the program. They will share with us some of the impacts of ML and the insights of the program. But first, let me introduce both of them together, because you will be presented together. So let's say, Dr. Suhad Daher-Nashef is a lecturer and researcher at Al-Qasemi College of Education and Oranim College of Education. She is also coordinator of gender study program at Mad al-Karmel. Mad al-Karmel is the Arab Center of Applied Social Research in Haifa. She completed her PhD in Social Medical Anthropology at the Hebrew University of Jerusalem. Her latest research focused on practices of death within the Palestinian society, including killing women, evaluating programs, educational programs such as Umm al-Fahm Reads, the life structure of young Palestinian female in Israel, including civil service, higher education, and access of justice. And Haneen Majadleh is a social worker and a lecturer at Al-Qasemi Academic College of Education. She is a doctorate student in social work at the Hebrew University in Jerusalem. She researches the subject of religion, gender, and the welfare state in connection with the daycare centers for children in the Arab population in Israel. She is a director and the founder of Ata Center, a project to support the residents of East Jerusalem, and she is a project coordinator at Jerusalem Anthropology. Additionally, Haneen lectures and runs workshops for teachers, parents, and social worker in her current research area. And that's it. טוב, ערב טוב. מקווה שיש עדיין אנרגיה וכוחות להקשיב לנו. ננסה להיות נחמדות וכאלה אנרגטיות על מנת להעביר לכם את האנרגיות. אז ככה, שתינו השנה הערכנו את התוכנית אום אל-פחם קוראת. זו השנה השנייה להערכה. בשנה הראשונה, השנה שעברה, אני הערכתי את התוכנית, וזו הזדמנות להגיד תודה רבה גם להיפה ולמרגלית ודוקטור מחמוד זועבי, כי עברתי תהליך למידה, מתאספי, זו. מה אמרתי? זה נצרת אפקט. זועבי, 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 זו. טוב, דוקטור מחמוד זוהדה. מתנצלת אם זה... טוב. זו משפחה מאוד נחמדה, זועבי. תראה מה עושים לנשים באופן כללי. טוב, אז ככה. אני סוהד, וזאת חנין. אז בשנה שעברה, זו הייתה שנה ראשונה ואני ערכתי את התוכנית, ושמחתי מאוד להיות חלק בתהליך הערכה של התוכנית, והשנה השותפה שלי חנין בהערכה, ואני גם מאוד שמחה בגלל שזה רק מעשיר וגם מוסיף לחוויה ולתהליך של הערכה של התוכנית. אני רשמתי את האימייל שלי פה, וחשוב לי מאוד, אם יש לכם הערות, רעיונות, משהו להגיד על הערכה ועל התהליך, כמובן שאנחנו מציגות כאן על קצה המזלג, לא הכל ולא העומק ולא כל התהליך, כי זה הדוח של שנה שעברה, אם נציג אותו, זה ייקח איזה שעה וחצי, שעתיים לפחות, אבל אנחנו מציגות כאן את הצירים המרכזיים, התאמות המרכזיות שאנחנו מצאנו אחרי תהליך של ניתוח לתכנים של דרכי הערכה. אז אני אשמח מאוד לקבל רעיונות והערות על מה שאנחנו הולכות להגיד. אוקיי, מסא אל-ח'יר, ערב טוב, שמי חנין. עכשיו אתם יודעים להבדיל, אני מרגישה כבר בכושל תאומים משום מה, זה מוזר לי. אז אני עובדת סוציאלית, כפי שהצגתי מקודם, הוצג מקודם. אני מאוד נרגשת גם להיות פה וגם להיות חלק מפרויקט כל כך חשוב, ואני באה ממקום שקריאה חשובה לי, ראשית כל, וגם כסוכנת שינוי בתוך האוכלוסייה עצמה. אז שאיפה הציעה, אנחנו אגב לא מהמערכת, אנחנו מעריכות חיצוניות, וזה חשוב גם להדגיש,
אז שיבאתי למקום, אני אספר לה יפסות, גם בלי כסף הייתי עושה את זה, כי אז יש לי הזדמנות. היא קיבלה את הכל. אחרי שקיבלת הייתי צריכה להגיד. שאלו אותה, לקח הרבה זמן. שאלו, תשאלו אותה, לקח הרבה זמן. עכשיו כאילו יענינו את רמת האנרגיה בחדר נראה לי. אז לא נדבר ממש על כל הדברים שעשינו, עבדנו, אנחנו גם עדיין באמצעו של ניתוח, אז ייקח לנו עוד מלא זמן, ניקח תמות מרכזיות ותובנות מרכזיות, וכמובן שכל כאילו הד שנמצא בחדר וגם מטפלות שנמצאות גם בחדר וגם מרצאות הקודמות, יתרום כאילו למסע של הערכה והערכה מחודשת, וכמובן כל חשוב לנו. טוב, אז המטרה העיקרית של הערכה בדרך כלל זה לבדוק מטרה ראשונה, האם המטרות והיעדים מומשו או לא. זאת אומרת, זה בוא נגיד המטרה הראשונה, וגם להבין את התהליכים, לעמוד על התהליכים המאפיינים והמרכיבים של תהליך השינוי, וגם האינטראקציה בין המרכיבים והגורמים השונים שמבנים את תהליך הביצוע של התוכנית, ובגלל זה עשינו שימוש בשתי שיטות לאיסוף נתונים על מנת לעשות את הערכה. השיטה הראשונה שהייתה השיטה הכמותנית, שבה חולקו שאלונים. השאלונים חולקו לכל המשתתפות בהשתלמויות שנעשו בתחילת ההשתלמות, ושאלון נוסף חולק לקראת סוף ההשתלמות. והמטרה העיקרית של השאלונים זה לעמוד על השינוי שהמשתתפות עברו במהלך ההשתלמות, איזה כלים רכשו, מה השינוי האישי שהם עברו, מה הפרקטיקות שעשו לפני, מה הפרקטיקות שעכשיו הן עושות. הייתה למשל השאלה הראשונה, אני קוראת לילדים סיפור בגן. מרביתן אמרו כן, אז יש לנו אחוז מאוד גבוה של קריאה. השאלה, מה התכנים ואיך עושות את זה? בגלל זה גם השאלונים האלה כללו גם שאלות פתוחות, שיכולות לתת פרשנות לתשובות של השאלות שהן יותר כמותניות, וגם בנוסף השתמשנו בשיטה האיכותנית. אוקיי, אז לגבי השיטה האיכותנית כללה בעצם שלושה צירים מרכזיים. הראשון ביניהם זה הרעיונות, כאילו בעצם שחלק מהם, רעיונות שעברו על, כאילו בעצם היו עם אנשים שכבר רעיונו בסבב הראשון שסוהד עשתה, ובסבב השני רצינו גם לדעת, אוקיי, עברה עוד שנה ועברתם עוד תהליך, אז מה קורה בשנה הזאת, מה שונה? אז היה לנו גם חשוב לראיין גם אנשים שרעיונו מלכתחילה. בנוסף לרעיונות החדשות ומטפלות החדשות, או גננות החדשות שהצטרפו למשפחה הגדולה הזאת שנקראת אם אל-פחם קורת. דבר שני שעשינו זה בעצם לקחנו את כל הסילובוסים, כל הדברים שנכתבו, כל הטקסטים הכתובים, וניתחנו אותם ברמה כאילו ממש על מילה למילה. עוד דבר שעשינו זה התצפיות, בעצם גם המשתתפות וגם בעצם התצפיות שלא השתתפתי, ישבתי ממש בשקט וצפיתי ממה שקורה בחדר. אני רוצה רק לציין כאילו ממש במשפט אחד, שכל המרואיינים וכל מי שתצפתי בו, זה בעצם מקום שפתח לי דלת, וכל אחד רצה, גם בלי לשאול, דווקא לספר על החוויה הזאת. ולא סתם אני אומרת, החוויה הזאת שנקראת אום אל-פחם קורת, ויש תחושה כזאת שרוקמים משהו יחד. ועל זה נדבר עוד קצת. סליחה. טוב, אז נתחיל עכשיו לדבר יותר על, יש דברים שגם אסמה דיברה עליהם בקשר למטפלות, יש גם כמה דברים שאריץ' דיברה, אז אנחנו נתייחס לאותן סוגיות שנעלו, אבל יותר ברמה שיותר של ניתוח יותר שהוא אנליטי יותר לעומק, מה המשמעות של הדברים שהם אמרו, וכמובן יש עוד צירים. עכשיו אנחנו מדברות על השפעה שיותר משותפת לכל המשתתפות, גם מטפלות, גם גננות, גם סייעות, גם משתתפות בצוות המוביל, וחנין תתחיל קודם כל לדבר על השותפות בין שלוש הגופים המדהימים שהפעילו את התוכנית. טוב, אחד מהאתגרים הכי גדולים, גם כאשת פרויקטים אני אומרת את זה, אחד מהאתגרים הכי גדולים זה בעצם להביא כמה אנשים לשבת על אותו שולחן. וכל אחד בא עם אג'נדה משלו, כל אחד יש לו את ראיית עולם משלו, כל אחד גם יש לו אינטרסים שלו, ואחד כמובן, ששמים על השולחן את כל הראייה שלהם של אני מאמין גם באיזשהו פרויקט ספציפי. אז לפעמים השותפות הזאת היא כמו בזוגיות, או שהיא מצליחה או שהיא פשוט קטסטרופה. אני רוצה לספר לכם שבפרויקט הספציפי הזה, זה אחד מהשותפיות הכי חשובות שראיתי אי פעם, והן הרבה ייחודיות ותוכן.
אני לא אגיד שהכל כאילו דבש, זה לא הטענה. מה שאני מתארת פה זה בעצם תהליך, שיתחיל כאילו פשוט לרקום יחד איזושהי שותפות חדשה, והיא לא מובנת מאליו. וכמובן שבכל שותפות זה התחיל צעד אחרי צעד, עד שכל השותפים לאותו מעגל הבינו, אוקיי, we are in the same chapter. ומה שאיחד את כולם אגב, וזה חזר על עצמו בכל הרעיונות וגם מוכח כאילו בעצם בשטח, שבעצם אנשים יש להם אמונה אחד שלמה שמאחדת את כולם. זה גם לתרום לאותה עיר. אז זה היה בעצם מין תהליך, וכמובן ייחודיות בשותפות. כמובן שהיה כל הזמן גם הערות מכל מיני מקומות, גם מהשותפים עצמם וגם מהשטח, שהיו אתגרים, היו אתגרים, שהיה צריך פשוט לשים, המתכונת הכי טובה אגב, לשים על השולחן, לדון בזה. אוקיי, קשה לי עם זה. מה אני יכול לעשות על מנת לשפר את השותפות? איפה התרומה שלי ואיך אני יכולה, או יכול בעצם לשפר את המצב? עוד דבר שאני רוצה כאילו פשוט לקחת שני ציטוטים, ככה שאני אביא לייף ממה שקרה. נציג העירייה אמר באחד מהראיונות, אני מבין שלא קל. כל אחד מביא למפגש הזה שנקרא שותפות את הראייה שלו, את הרצונות שלו. לא היה קל, אבל המטרה הכללית לראות את אום אל-פחם במקום אחר. בעצם איחדה אותנו. לי הפרויקט נתן אנרגיה, לראות אנשים מחוץ לאום אל-פחם שאיכפת להם, שרוצים לתת אפילו מעצמם. זה לא ברור מאליו. גם להתנדב, זה בעצם להחזיר תקווה שאיבדתי, אי שם בדרך. הכל יחד גימד את הקשיים בשותפות. ציטוט אחר על, של עמיתה שלנו מבן ליר, אנחנו שונים, הראייה שלנו שונה. כל אחד לוקח את הדברים למקום אחר. יש הבדל בראייה שלנו. יש חלוקת אחריות, יש פרויקטים שונים ואחרים שהם לא קשורים לאום אל-פחם, לכל צד. אז לכל אחד מאיתנו יש אינטרסים שונים. כל עוד שזה לא פוגע ולא בא על חשבון הפרויקט, זה בסדר. לכל שותפות יש קשיים, אבל הגדולה היא לצאת מזה ולומר, טוב, אז אנחנו לא מסכימים על דברים ספציפיים. אז על מה אנחנו מסכימים, ואז לצאת לאיזשהו גיבוש של ראייה משותפת. עוד דבר שאני רוצה להציג ולהתייחס אליו, זה בעצם ההשתלמויות. ההשתלמויות נבנו ברמה מאוד מקצועית וגם בשותפות בעצמה. אז כל השותפים שישבו בתוך השולחן אמרו או גיבשו יחדיו את הסיפור שנקרא השתלמות. אז גם הקשיבו לשטח על מה שהיה בשנה שעברה וגם נבנה לאור השותפות שבעצם נרקימה. היה הרבה כאילו אנשים שאמרו שהם מאוד מרוצים מהסילבוס שמגובש וההשתלמויות שהיו. מצד שני כמובן שהיה כאילו הצבעה כזאת, אוקיי, אבל לא מספיק לנו, אנחנו רוצים יותר. זה בעצם לא עונה על הדרשות שלנו, אנחנו רוצים עוד יותר, לגוון כל מיני דברים. אז תמיד יש את הקול הזה, זה קיים, זה מוכח, אבל בכל זאת היה בעצם שביעות רצון מאוד שדיברה לשטח. דוגמה אחת שאני מזכירה, הקריאה בארבעה שלבים בעצם בלטה המון, גם כאילו בשיח, גם שראיינתי אנשים, זה בלט מהשטח, אז השטח בעצם הביע מאוד שביעות רצון. דבר אחד שהיה קצת לא קל, לא להבנה, והקשה גם על השותפות נראה לי, זה בעצם המתנדבים. מצד אחד יש את המתנדבים כאילו בעצם שהם הנכס של אותו פרויקט וגם הייחודיות של אותו פרויקט, אבל לפעמים זה הביא לאיזשהו עמימות. כי האם המתנדבים, וזו שאלה מאוד מעניינת, האם המתנדבים הם בעצם משרתים את קידום הקריאה? או להפך, הקריאה מביאה לזה ליצירת מנגנון שנקרא מתנדבים שהם סוכני שינוי. שזה עוד משהו שבעצם בלט מהשטח שצריך מעיניי וגם טוען הרבה אנליזה. טוב, אז ככה, אני אעבור יותר לדבר על השפעה על מטפלות, גננות, סייעות וכל אלה שהשתתפו בהשתלמויות, והיו תמות מאוד משותפות בין כל המשתתפות, בגלל זה אנחנו לא הולכות לדבר על כל קבוצה לחוד, מפיית חוסר זמן קודם כל, וגם אנחנו נדבר על הדברים המשותפים, וכמובן שבדוח הערכה יהיה פירוט לכל קבוצה, איזה הישגים ואיזה אתגרים היא עברה. אז אם נדבר על דבר ראשון שזה למידה, רכישת למידה. בתצפיות וגם בראיונות הראו שיש למידה אקטיבית שהמשתתפות עברו, והשינוי ניכר גם בתצפיות וגם בראיונות, וגם בדוחות ההדרכה שמדריכות תעדו. למשל, אסמה הייתה אצל מטפלת בפעם הראשונה, היא תעדה תהליך ההדרכה ותעדה מה היא ראתה, היא חזרה אחרי תקופה מסוימת, גם תעדה, ואז אנחנו השווינו איזה שינויים עברה אותה מטפלת או גננת במקרה אחר,
ואיזה שינויים, איזה למידה התרחשה שם. אז אנחנו ראינו בהערכה שיש למידה לכמה דברים שהם עיקריים. קודם כל, הפנמה טובה יותר לשלבים של הקריאה. גם אלה שעברו את ההשתלמות בשנה הראשונה, הם אמרו, אנחנו העמקנו ידע הפעם בארבע שלבים, אנחנו עכשיו יותר, אם בשנה שעברה אנחנו למדנו את זה באופן, טעמנו את זה, הפעם אנחנו נכנסנו לעומק הדברים, שזה משהו ברמה יותר איכותית. פשוט דיברו על ארבעה שלבים לפני. כשאריג' דיברה, שלבי של הקריאה. שלבים? שלבים. מה שאריג' תדע. קריאה ראשונה, אנחנו עוסקים בנושא, English. First reading, we focus on the plot and the vocabulary. Second reading, we refer to the socio-emotional aspects of the relationships between the characters in the book. Third reading, we connect the story to the child. And fourth reading, it's like the dialogic reading, like we try to make the child tell the story. All the time, the child is invited to be active. But in the fourth reading, the adults are really making the child tell the story by himself, by herself. As it's a result of a different study that we did in the Jewish הפעם המשתתפות העידו על זה שהן, הראיונות איתן וגם התצפיות בהן, העידו על זה שהן הפנימו יותר טוב את השלבים, ועוד נקודה, הם הפנימו יותר טוב את הרצף איך לעבוד עם השלבים. זאת אומרת, עכשיו הם למדו יותר טוב איך לעבור למשל משלב לשלב. מתי היא מרגישה שהשלב הראשון כן בשל והיא כן יכולה עכשיו לעבור לשלב השני, אז זה גם הרצף של העברת השלבים הוא גם משהו שהשנה נצפה יותר לעומק. גם כל השינויים בצורת לספר את הסיפור, שינויים במימיקה, בגוף, שינויים בטון של המורה, זה גם שינויים שנראו גם בתצפיות וגם בתיעודים של הדרכה. היו שינויים במבנה של הקבוצות, גם המורות למדו איך לעשות קבוצה, מתי לעשות קבוצה גדולה, מתי לעשות קבוצה קטנה, איך להתאר עם את הקבוצה לתכנים של הסיפור. אז כל הדברים האלה המורות למדו במהלך גם ההשתלמות וגם בעקבות ההנחיה. היה גם שינוי גדול במבנה וגם בתוכן של הספרייה בתוך הגנים, וזה משהו היה בולט גם בשנה שעברה ועוד יותר גם השנה. היה שינוי בעמדה של המורה כלפי הילד, היא התחילה להתייחס אליו כאל סובייקט. לדעתי, ההתייחסות לילד כאל סובייקט, בגלל שההשתלמויות נתנו מרחב לאותה גננת, מטפלת, סייעת, whatever, להביא את הסובייקט שלה. ברגע שגננת השתחררה מהיותה אובייקט שמעביר ידע, שמעביר את האג'נדה של משרד החינוך, היא מעבירה משהו היא מאמינה בו, היא פתאום הפכה לסובייקט. זה שהיא הפכה לסובייקט, היא יכלה גם לתת לאותו ילד להיות לסובייקט, ולא אובייקט של הכנסת מידע וידע. אז זה גם המעבר הזה מאובייקט לסובייקט, זה גם משהו שהיה מאוד בולט השנה. אז שינוי בעמדה שלה כלפי הילד, הוא הפך להיות מרכז של הדברים, וזה דברים שעלו, הילד הפך להיות המרכז. הוא ה-client-centered approach, הוא המרכז של העניינים, וגם עוד משהו שהם למדו, איך לשתף הורים. וכך למשל אומרת אחת הגננות הממשיכות לשנה השנייה, למידה תמיד מוסיפה, לצד הרענון הגישה השתנתה, כלומר העמקה בספר, ושניתן לקרוא אותו ספר חדש, אותו חודש וחצי, ועדיין לעבוד איתו באופן יעיל יותר. גננת אחרת אומרת, בשנה שעברה למדתי את תהליך הקריאה בארבע השלבים ואוריינות של הקריאה, אני מרגישה שפה, השנה, בסבב השני, העמקתי את הידע. סוגיה שנייה שזה סוגיות מגדריות, נושא האהוב על ליבי, לא יודעת למה, אבל זה מה שאני אוהבת לדבר עליו. אז אני כתבתי פה visibility voicing the voiceless. פתאום יש קול לגננות ולמטפלות. פתאום הן יכולות לספר על מה הן עושות. הן לא משרתות אג'נדה של מפקחת או של משרד חינוך, הן עושות את זה והן מקבלות את הקרדיט על מה שהן עושות. במיוחד ביום השיא. הגננות והמטפלות, הן היו כל כך שמחות על זה שהן יצאו ברחובות, הן קיבלו נראות, הן הפכו לנראות.
אני לא סתם איזה מישהי שלא מכירים אותה ועושה עבודת פרח ועבודת קודש ואף אחד לא יודע על מה היא עושה. הנראות הזאת מאוד מעודדת, כמו כולנו, כאשר אנחנו נראים, כאשר יש לנו לגיטימציה למה שאנחנו עושות, אז אנחנו זה מאוד מעודד ונותן פוש, וזה מה שהיה עם הגננות. אני רוצה רק לציין שההשתלמויות האלו נעשות במימון משרד החינוך, כאילו, בהסכמתה. טוב מאוד. טוב מאוד. לא, מה שאני אומרת, לא, מה שאני אומרת... זה נאמר שזה ממומן על ידי משרד חינוך. תודה רבה למשרד החינוך, אתם אדירים, אתם גדולים. התוכנית הזאת נתנה כל לגננות, תמשיכו יישר כוח. זה בסדר? זה בסדר עכשיו. לא, מה שרציתי להגיד, זה לא לעשות ניקור לעבודה או לשותפות של משרד החינוך, להפך. מה שאני אומרת שהרבה גננות עושות עבודת פרח ועבודה מצוינת, אבל עבודה זאת לא נראית. בתוכנית הזאת, עבודה הזאת נראיתה. אני לא אומרת שיש פה משהו נגד משרד החינוך, אני רק אומרת שהשותפות הזאת דווקא... אוקיי, טוב, אז אני אמשיך. אז נמשיך עם סוגיות מגדריות. אז המשתתפות קיבלו, הפכו להיות סוכנות של שינוי, הפכו יותר להיות נראות, הפכו להיות, יש להן קול. למשל, גם אחד הדברים שהן העלו, חלק מהמשתתפות היו אימהות, ולפעמים מצאו, הייתה בעיה למצוא סידור לילדים. אז למשל אחת המשתתפות אמרה בשיחת סיכום לשירין שיושבת פה אפילו, אני אומרת תודה, כי גם כאשר לא ידעתי מה לעשות עם הילדים, מצאת לי פתרון רק על מנת לעזור לי להיות פה ולהגיע. גננת אחרת ציינה, אני שמחה שאני עושה את זה, זה דורש ממני פשוט להגיע למקום שאני רוצה להגיע אליו, זה גורם לי להרגיש שאני משפיעה, אני מאוד נהנית. סוגיה מגדרית אחרת, זה לא רק נשים, לא שנשים מדברות רק על נשים, אני אדבר גם על גברים, על מנת שלא תרגישו מקופחים. גם האבות היו שותפים, כן, אתם בסדר, 100%. האבות הם שותפים גם בתהליך הזה, וזה משהו מייחד לתוכנית הזאת. יותר ממרויינת אחת אמרה, בין אם זה אמהות או גננות מטפלות או בצוות המוביל, שאבות היו חלק מהתהליך, ואפילו אחת האמהות אמרה שהטקס של ללכת לקנות ספרים זה הכל המשפחה, גם אמא וגם אבא וכולם. ובגלל זה אני אומרת שזו הזדמנות, כאשר זה קורה שגם אמא וגם אבא וגם כל המשפחה, זה הזדמנות לחיזוק קשרים במשפחה, קצת רומנטיקה אולי, אני לא יודעת, אבל יכול להיות כאשר אבא ואמא ביחד, זה הזדמנות, זה מרחב לשותפות, וזה רק יכול, זה רק בונה קשרי משפחה וזוגיות. כמו שאמרה אחת הגננות, האבות הם חלק בלתי נפרד, ולא רק האמהות. נקודה שלישית זה קריאטיביטי, יצירתיות ויוזמה משוליים, הפכו מלהיות בשוליים במרכז. הגננות והצוות המוביל התלוננו הרבה פעמים על מחסור בתקציב, מצד שני, מחסור זה הוליד יצירתיות. חסר לי, אז אני ממציאה. וזה היה מצוין. הן התמודדו עם חוסר בתקציב על ידי מספר אסטרטגיות, אני מזכירה חלק מהן. קודם כל היה גיוס להורים ועבודה שיתופית איתם. הם שברו, העבודה השיתופית עם ההורים. כמו שאמרת אסמה, מטפלת והורה, זה לא רק שהמטפלת הפכה להיות סוכנת, היא גם שברו את ההיררכיה על בסיס ידע. ידע זה כוח, וכאשר אני שלמדתי בעלת התואר, לא יודעת מה, בחינוך ובגיל הרך, אני יכולה ללמד את האמא, פתאום האמא השותפה שלי, אז אנחנו פנים מול פנים, אני לא כופה עליה שליטה או ידע שאני מאמינה בו, ויכול להיות שהיא לא. אז השותפות הזאת שברה היררכיה של שליטה או היררכיה על בסיס ידע בין הורים לגננות או מטפלות, עם גם גייסו כספים מתורמים, דבר שהעיד רק על שהן מרגישות שייכות לתוכנית. הן עשו מחזור לספרים, זאת אומרת שאלו אנשים, אתם לא צריכים ספרים, אז תביאו, הם בחרו ספרים טובים ואז הכניסו אותם, וגם עשו השאלת ספרים בין ילדים, זאת אומרת
ילדים השאילו אחד לשני ספרים, וזה משהו מאוד יפה. למשל, אחת הגננות אומרת, זה הגן היחיד המרוחק מאום אל-פחם, אז יש לנו פחות עדיפות, זה עין אברהים, זה שכונה שהיא מחוץ לאום אל-פחם, אז היא מרגישה את השוליות, אבל היא התעקשה והפכה להיות מרכז, היא גייסה את ההורים, גייסה כספים, עשתה דגלים, והלכה בעין אברהים, והלכה לכל בתי הספר וחלקה פליירים ופרשורים על קריאה, וזה רק אומר כמה היא מאמינה בתוכנית וגם היא מאמינה ביכולות שלה, וזה ממש להפוך מהשוליים ולהיות במרכז, להיות מורה ממקום של מודר למקום של מוכל ואפילו מרכזי, וזה משהו מאוד, נקודה מאוד חיובית. הייתה למידת עמיתים, מה שגם אסמה דיברה שם, המפגשים היוו הזדמנות ללמידת עמיתים וגם לפיתוח מערך תמיכת עמיתים. במפגשים למשל שנעשו בהם תצפיות, אחת התלוננה על חוסר בתקציב, מישהי אחרת עשתה איזון, אמרה לה, אוקיי, את יודעת שתמיד חסר תקציב, בואי נחשוב מה אפשר לעשות, את לא לבד פה. באחד המפגשים הייתה אחת שרצתה לצאת ולעזוב את הקבוצה, ויחד עם השיח של הקבוצה שתמכה בה היא נשארה ולא עזבה, אז גם פה נשארה הייתה נמניעה על ידי תמיכה של העמיתים. יש נקודה חמישית, זה מחויבות ללא תמורה או התנדבות, זה החלום של דוקטור מחמוד זוהדי, להפוך אנשים יותר למתנדבים שיותר מאמינים במה שהם עושים. ופה סוגיית השייכות, במיוחד בחברה הערבית, החברה הפלסטינית בישראל, היא סוגיה שהרבה אנשים ותיאורטיקנים דיברו עליה, במיוחד במדעי החברה, קשה להיות שייך לממסד ההגמוני והשולט בי, גם אידיאולוגית, ובגלל זה קשה לי גם להתנדב. עכשיו, ברגע שהיה בתוכנית הזאת שעתוק למרחב הביתי, זה הפך למשהו אישי. זה שהופכים את זה למשהו אישי, זה הופך אותו למשהו שייך, אני שייכת. ופתאום הן מרגישות יותר שייכות לאותו גן, למשרד החינוך ולממסד שהן עובדות איתו. התוכנית הזאת אפשרה יותר אינטראקציה שהיא יותר, כן, שהן יותר שייכות למקום הזה. כמובן, אמרנו, העברת והעתקת ידע למרחב הביתי האישי. הרבה מן המשתתות הביאו את הדיפוזיה של הידע אל המרחב הביתי משפחתי, ואף יותר לקרובי משפחה ושכנים. כך למשל אומרת אחת המשתתפות, לתוכנית הייתה השפעה גם בבית שלי, גם ילדיי, סיפור וקריאה הם חלק בלתי נפרד מהפעילות בבית. מהצוות המוביל, מי שאמרה, אני באופן אישי מאוד למדתי דברים חדשים, הרבה דברים אישיים שישמתי עם ילדיי בבית. גם האימהות הציינו כי העבודה בגן של אחד הבנים או הבנות עשתה שינוי. טוב, אני חייבת להגיד משהו נחמד מאוד, שאחת האימהות אמרה שהיא הולכת לספרייה אחת, לחנות לספרים מסוימת, והיא הולכת כל הזמן ומחפשת ספרים לפי קריטריונים מה שלמדה בהשתלמות. ולאט לאט היא שמה לב שאותו מוכר התחיל לדעת מה הקריטריונים שהוא צריך לספק לאותה אימא. וזה היה לדעת, תראו, זה שינויים הקטנים, אבל זה גרעין לשינוי גדול. יש הרבה ביקורת ויש הרבה אתגרים ויש הרבה קשיים, אבל אנחנו רצינו להביא פה דווקא את הגרעינים הקטנים האלה, כי מגרעין צומח עץ מאוד גדול. נקודה אחרונה שאני חייבת לדבר עליה, שזה שינוי בקשר ובהתקשרות עם הילדים. גם השיתוף הפעולה עם ההורים, כאשר ילד רואה גם ההורה שלו וגם הגננת ביחסים טובים ובשותפות, זה רק מעצים אותו והופך אותו גם להיות בשוליים, להיות במרכז. ואפילו ילדים שנמצאים בסיכון להדרה, הם יהפכו לאט לאט להיות חלק מהקבוצה שעובדת בגן או במשפחתון. יש הרבה נקודות נוספות, אני לא ארחיב, אני אתן לחנין לדבר יותר על השפעות על ילדים. יש לך דקה. אז יש לי דקה. אנחנו נגמר מהר. אז על רגל אחד ממש, וסליחה שיש לנו כל כך הרבה מה לשתף, אבל כל כך מעט זמן. לגבי ילדים באופן ספציפי, גם על רעיונות וגם על תצפיות, חווינו כמה דברים שעלו באופן בולט. אחד מהם התחילה, כאילו סועד להסביר, לגבי העצמה. הילדים פתאום יודעים גם להגיד את מה שהם רוצים, הם גם יודעים להגיד, לעמוד על שלהם ולהגיד, טוב, אני בוחר את הסיפור הזה, אני זה שקובע איזה סיפור, גם לא להנעת אגב של הגננת או המטפלת, לפעמים הם פשוט הגיעו לאיזשהו מקום של דיאלוג, איזה ספר צריך לטפל בו. טיפל פה מבחינת הרמות והשלבים, אבל הם אלה שקבעו את סדר היום. ופתאום גם גילינו, או בעצם הגננות או המטפלות, גילו אישיות אחרת של הילד, שבאה לידי ביטוי רק בזכות אותו מעבר. כי בעצם הילד פתאום בא לאיזשהו מקום שהוא אומר, טוב, זה האני מאמין שלי מבחינת
ערכית, וגם מבחינה שאני יודע לרקוד, אני יודע לשיר, אני יודע לספר את הסיפור אחרת, וגילינו בעצם אין ספור דברים מאוד מאוד מעניינים שלצערי... אז דבר אחר שאני רוצה גם לזכור, שזה בעצם ההנאה. זה משהו שהוא, גם הזכרתי מקודם, מישהו הזכיר לגבי החוויות של הגננות עצמן או מטפלות עצמן, הן לא נהנו לקרוא ספרים, הן גם יודעות להבדיל מה היה לפני התוכנית עצמה וגם אחרי התוכנית עצמה. ילדים עצמם נהנו מאותה שעת סיפור. אני יכולה להגיד לכם שגם, א', גם אני נהנתי, אבל גם לראות את הילדים שמגיעים בריצה, והם אלה שבוחרים להגיע לפינת הסיפור, וכן לעשות פעילות מאוד מהנה סביב הספר, זה היה פעם שאני לראשונה ראיתי. עוד דבר שאני רוצה גם לשתף אתכם, על קצה המזלג גם, על משמעות. הכל נקשר לחיים, הכל נקשר לי מבחוץ לכיתה, הכל נקשר לי בעצם למה קורה כאילו בחיים הרגילים שלנו. אני אביא לכם דוגמה אחת שככה תעשה, כאילו נראה לי חשבתי עליה ממש הרבה. הגננות או המטפלות בחרו כל מיני ספרים שקשורים לחיי היום-יום של הילדים, בין בהיבטים הטיפוליים ובין בהיבטים הלימודיים. נניח אחד מהדוגמאות הייתה שמורה פשוט לקחה את הכל מאלף עטף בלי אגף תקציב, היא סיפרה על חומוס, הילדים לא ידעו שחומוס ופלאפל קשורים אחד לשני. היא השתמשה באיזשהו סיפור שמדבר על אוכל, הכניסה את המוטיב של פלאפל וחומוס, קשרה את הכל, ואז הפעילות המהנה הייתה קשורה לזריעת חיטה, ומה זה בחיטה בכלל? אז הכל היה סביב אותו סיפור מאלף עד תף, הילדים כמובן קשרו את הכל למשמעות של החיים וגם הקשיים שלהם להתמודד עם... אני אומר, אני קובע, גם באו לידי כאילו דיון באמצעות הסיפורים. דבר אחרון שאני רוצה גם להגיד, שזה בעצם חברות. שזה בעצם חברות. כל הדברים שקשורים לקשרים החברתיים, וציינה סוהד לפני כן גם כל הסיפור של הגננת לעומת הילד והקשר שלה עם הילדים, הילדים גם בעצמם ידעו ליצור קשרים חדשים, גם עם ילדים אגב שהיו בפינה, פתאום מצאו לעצמם איזשהו מרחב, הייתה אינטראקציה מאוד חדשה, מאוד נינוחה וגם מאוד בגובה העיניים. טייפ. טוב, בבקשה.